הלכתם אחורה מהענישה למניעה. יושב ראש ועדת הכנסת, חבר הכנסת יריב לוין, גיבש תוכנית בת 8 שלבים להתמודדות עם גל הטרור של השבועות האחרונים. פרופסור אבי בל מאוניברסיטת בר אילן, אמרתי בעצם מניעה, אבל אנחנו מדברים על סנקציות נגד מפגעים שכבר הוציאו לפועל את, את הפיגועים שלהם. כן, מדובר במספר דברים שהם נגד המפגעים עצמם, נגד המשפחות אם תמכו, נגד אנשים שעשו עוד פעולות כדי לתמוך. אנחנו בעצם מדברים על סנקציות נגד כל מי שביצע איזושהי עבירה של הפרת סדר, כולל אפילו יידוי אבנים, נכון? אפילו הרמת דגל פלסטין. אפילו הרמת דגל פלסטין. עכשיו, השאלה אם זה באמת משהו, פעולות כאלה, שישראל תעצור עכשיו כל מיידי אבנים בין 12, לא בעצם ייצרו את האפקט ההפוך. יעוררו עוד יותר זעם, יציתו כעס ברחובות של המגזר הערבי ושל הפלסטינים. אני פחות מודאג מהעניין של הכעס מאשר ההרתעה השולית. זה עניין מאוד חשוב כאשר בונים מערכת להרתיע מפגעים ופושעים, זה שיהיה פער בין הסנקציות לאלה שעושים את הפשעים הגדולים ואלה שעושים את הקטנים, כי אחרת אנחנו אומרים לפושע הקטן, תלך על הגדול. זאת אומרת שבעצם אם אין כאן היררכיה של ענישה, גם לא תהיה כאן היררכיה של פעולות, כולם יבצעו פיגועים. הדוגמה הקלאסית זה אם אומרים עונש מוות על שוד מזוין, זה אומר לשודד, לך תרצח את הקורבנות. מכיוון שבכל זה לא ישנה כלום, כן, בוודאי. אנחנו בעצם ייווצר כאן מצב של איבוד שליטה ברחובות. זה לא ישיג את האפקט הרצוי אם אנחנו נטשטש את הגבולות בין הפשעים השונים. נראה לי שיש כמה דברים שהם בעייתיים בהצעות האלה. קודם כל, ההצעה לא לתת להם בעצם להיקבר, אלא למנוע מהם טקס של קבורה, בעיניי זה משהו שבאמת יעורר יותר תסיסה והוא לא נכון. אם משהו כל כך חשוב, זה סוג של פרובוקציה. כן, זה לדעתי קצת... וגם אני חושבת שגם ערס בית, תוך 24 שעות, אפשר לעשות איזשהו ענישה שהיא משפחתית, אבל חייב לעשות קודם שימוע למשפחה, להבין שבאמת היא תומכת בטרור. אי אפשר לבוא ולהעניש משפחה שהם אזרחי מדינת ישראל, או תושבים, בלי איזשהו בירור אלמנטרי בסיסי. אני לא אומרת שזה צריך לשבת בבגץ חודשיים, שלושה, ארבעה, חמישה, כמו שזה יושב עכשיו, אבל צריך בירור. יש עיקרון במשפט המנהלי אצלנו, שלפני שעושים פעולה חייבים לתת לזה שיענש שימוע. אז שימוע ב-24 שעות, אגב, זה אפשרי. אפשרי, אתה חושב? היו דברים לעולם. זה אפשרי. מתנחלים עושים את זה. השאלה היא אם האלמנה, שאתה בוא עם הילד הקטן, ותגיד שהם לא תומכים בטרור, בעצם תמנע את הריסת הבית? העניין של הריסת בתים זה עניין מעניין, כי הרי יש צעדים הרבה יותר דרסטיים שעושים סביב העולם על פשעים, נגד רכוש של עבריין, ואגב, לאו דווקא טרוריסט. גם אם זה רכוש משותף? אז... זה, בסופו של דבר זה פוגע גם בשותפים. יש פסק דין פורסם בארצות הברית שעל חילוט רכוש של הבעל היה סוחר סמים והאישה הייתה תמימה, היא לא ידעה על כך, בכל זאת לקחו את הרכוש. בבית המשפט העליון אמר, כן, זה בסדר, מענישים כאן את הבעל, שהוא העבריין. זה נועד מאוד ספציפי לגבי עבריינים, כן, זה נועד מאוד ידוע, אבל... זאת אומרת, כאילו, אני לא יודע אם זה התחום שלך או לא, אבל בוא ננסה לבדוק האם יש הוכחה כלשהי שיד קשה באמת מצליחה לפתור את הבעיה. כי אני לא בטוח שזה הסיפור. זאת אומרת, כאילו, אני אומר את זה כסימן שאלה עכשיו, לא כעמדה. ואני אגיד, האמת, כמעט בלתי אפשרי לדעת. למה? כי זה דורש שאנחנו נמדוד את מה שלא היה. ואנחנו לא יודעים. יש לי שאלה עכשיו לשניכם, אני אתחיל איתך פרופסור בל. זה תקף ההצעה הזאת בעצם של חבר הכנסת יריב לוין, תקפה גם לטרוריסטים יהודים, לבתים שלהם, דוגמת אלה שרצחו את הנער. אז אני לא ראיתי בהצעת חוק שהוא אמר, סימן את הקבוצה האתנית של הטרוריסטים, אז לכאורה כן, וגם לכאורה בעיניי זה ראוי שיהיה כך. חברת הכנסת סטרוק, בעינייך זה ראוי? אני רוצה קודם כל להתייחס להצעות עצמן. אני רוצה להגיד ככה. אני לא מכירה את כל ההצעות של חברי יריב לוין, אבל אני רוצה להגיד שיש לנו הרבה חקיקה שקיימת עכשיו שלא מבוצעת. ובוא נתחיל קודם כל לבצע אותה. אני אתן דוגמה. כל החקיקה שנוגעת להסתה לא מיוסמת בכלל
אבל בכלל במזרח ירושלים, לאורך שנים פרקליטות המדינה, שהיא הגוף, ליתר דיוק המחלקה לתפקידים מיוחדים בפרקליטות המדינה, שהיא הגוף שמופקד לנושא ההסתה, לא ראתה בערביי מזרח ירושלים קליינטים שלה בכלל. כאילו הם לא קיימים. עידן הדיונים רבים וארוכים במה אומר איזשהו שייך מהפלג הצפוני של, של התנועה האסלאמית, ומה אומרים כל מיני אנשי ימין קיצוני, באווירת הסתה הכוללנית שקיימת בירושלים המזרחית, היא לא עסקה באצבע קטנה. לדעת איך זו אחת הסיבות וגם מה שמתרחש בשבועות האחרונים? וגם האכיפה הפלילית הכי נורמטיבית. זאת אומרת שיש שוטר בשכונה, ובשכונה הזו יודעים שבשכונה הזו, אני לא מדברת עכשיו על זריקות אבנים, חונים בצורה מסודרת, כי אחרת מקבלים דוחות, או לא מקיימים דוכנים לאורך הכבישים, ויש חפת החוק ברמה הכי נורמטיבית, לא קיים במזרח ירושלים, לא קיים. בואו נתחיל, את יודעת מה, אני אגיד לך יותר מזה בכלל. כל הנוכחות של מדינת ישראל בשכונות הערביות של מזרח של ירושלים לא קיימת, לא רק בתחום המשטרה, לא רק בתחום אכיפת החוק הפלילי. כשבתל אביב משווים את היהודים לנאצים, וזה בפסטיבל שמתחיל הערב, פסטיבל סרטים, אז מה לנו כי נבוא בטענות לערבי המזרח ירושלים? אנחנו לא מיישמים את החוק אצלנו. אנחנו חותמים את הדיון הזה, חברת הכנסת אורית סטרוק. אני אומר, רוצים שלטון או לא רוצים שלטון? תודה לשניכם, חברת הכנסת אורית סטרוק, גם לך, פרופסור אבי בל.